שלום לכם, זמן רב שאני רוצה לעשות סרטון על IP גרסה 6, סרטון בסיסי, יסודי, שככה יכניס אותנו לעניינים. אז הבה נתחיל. בסרטון הזה אנחנו נלמד למה בכלל צריך כתובות IP בכלל ו-IP גרסה 6 בפרט. אנחנו נראה את האבולוציה של כתובות ה-IP מגרסה 4 לגרסה 6, אנחנו נלמד איך מייצגים את כתובות ה-IP מגרסה 6, שזה מעט שונה ממה שאנחנו מכירים מגרסה 4. נבין איך מקצרים את הכתובות האלה, ולבסוף אני אדגים איך אני מגדיר כתובת IP גרסה 6 על שני ממשקים של ראוטרים, ונותן להם אפילו לשגר פין אחד אל השני. הבה okay. נתחיל. אז למה צריך את זה? למה צריך בכלל כתובות IP, שלא לדבר על למה צריך בכלל כתובות IP מגרסה 6? בואו נבין את זה. אז קודם כל, בואו נצייר את כדור הארץ שלנו. הנה כדור הארץ שלנו, נצייר פה איזושהי יבשת, נגיד שזה יבשת, כישורי הציור שלי הם לא מהטובים, הנה עוד יבשת, אוקיי, ונגיד שיש לנו כאן מחשב, נקרא לו A, שרוצה לדבר עם מחשב שיושב כאן, ונקרא לו B. כדי שמחשב A יוכל לדבר עם מחשב B, מחשב A צריך לדעת איך לשלוח מידע למחשב B, ובעיקר לאן לשלוח את המידע הזה. וכאן באות לעזור לנו כתובות ה-IP שלנו. לכל מחשב שמחובר לרשת יש כתובת IP שבעצם מזהה את המקום שלו בעולם. כל מדינה בעולם מקבלת את הבלוק כתובות שלה, והראוטרים שלנו, אלה שמחברים בין מדינות ובין רשתות, יודעים להעביר את הבקשות שלנו אל המדינה ואל המקום שבו נמצא המחשב שאיתו אנחנו רוצים לדבר. אז בואו נגיד שלמחשב הזה יש כתובת 205 117 1, 7, ונגיד שאני כאן ב 132 15, 17, 222, נגיד, סתם, שתי כתובות IP, ואני רוצה לדבר על מחשב A למחשב B, אז מחשב A ישלח את המידע שלו לכתובת 105 ודרך הראוטרים המידע הזה יגיע. אל היעד שלו. כאשר אתם בוודאי זוכרים שב-IP מהסוג הזה, שאלה אגב הם גרסה 4 כמובן, חלק מהכתובת הזה מציין את הרשת שלי, זה אומר ה-Network, שזה דומה להיכן המחשב שלי נמצא, או באיזה אזור הוא נמצא, או נדמה את זה לרחוב, באיזה רחוב הוא נמצא, נגיד שאני נמצא ברחוב 205-117-1, כאשר השבע... יציין את מספר הבית שלי באותו רחוב, ובאותו רחוב יכולים להיות עוד מחשבים, נגיד מספר 8, מספר 9, מספר 10, אלה מחשבים אחרים שכרגע אינני רוצה לדבר איתם, אבל כולם נמצאים באותו רחוב, כלומר באותו מיקום פיזי. אז זה הרעיון הגדול של כתובות IP מגרסה 4. יש להם 32 ביטים, ועם ה-32 ביטים האלה אנחנו מחלקים את חלק מהם, כמו שאמרנו, לחלק רשת, לחלק לקוח, ואלה עוזרים לנו לאתר משאבים בעולם. אז מה הבעיה? למה לא להמשיך עם IP גרסה 4 מצוין שמשרת אותנו זה זמן רב? ובכן, הנה התשובה. המיכל שלנו של כתובות IP מגרסה 4, זה שנמצא כאן בתמונה, נטרוקן, נמצא על ריק, אין לנו יותר כתובות. אין לנו יותר כתובות להקצות למחשבים, והעולם עכשיו מלא, מלא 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 מחשבים, בכל מקום יש לנו מחשבים שמתחברים לרשת, הנה כל נקודה זה מחשב, וכל אחד מהמחשבים האלה צריך כתובת IP משלו, הוא צריך IP, צריך IP, והוא צריך IP, והוא צריך IP, וגם זה כאן צריך IP, והטלפונים שלנו צריכים IP, והמצלמות שלנו צריכות IP, והמכוניות שלנו צריכות IP, ויש חקלאים שאפילו הפרות שלהם צריכות כתובות IP, כדי שיהיה אפשר לנטר אותם, שלא לדבר על עצים. ועננים ואלוהים יודע מה עוד שהולך להתחבר לרשת שלנו. והדרישה העצומה הזאת לכתובות IP מעמיד את אה, מיכל IP גרסה 4 שלנו על ריק. פשוט נגמרו לנו הכתובות. מ-32 ביטים אנחנו יכולים בכתובות IP גרסה 4 ליצור רק 4.3 מיליארד כתובות בקירוב, שאותן אנחנו יכולים לחלק ללקוחות שלנו בעולם ולהשתמש בהם כדי לתקשר. אז מה עושים? מחדשים. יצא תקן חדש, כבר די מזמן זאת האמת, שנקרא IPv6, והוא נכנס לשימוש לאט לאט, יש מקומות שנכנס יותר, יש מקומות שנכנס פחות, תלוי במצוקת הכתובות שלנו, ו-IP מגרסה 6 מוגדר להיות כתובת בת 128 ביטים. זאת אומרת הרבה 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 יותר גדולה מה-32 ביטים האלה של כתובת גרסה 4, מה שמאפשר לנו מספר כתובות הרבה הרבה יותר גדול, והרי הוא כאן. 340 אוני דציליון, 282 דציליון, ואחרי זה זה נוניליון ואוקטיליון וכולי. מי שרוצה לדעת איך מבטאים את זה, בהחלט מוזמן ללכת ולחקור איך אומרים מספר בין 39 ספרות. אבל זה מספר מאוד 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 גדול, וזה אמור להספיק לכל צורכי התקשורת שלנו, כל עוד אנחנו משתמשים ב-IP, כן? למשך ה... אה, לא יודע כמה שנים הקרובות. זה באמת אמור לענות על כל הבעיות שלנו. לא יהיו חסרות לנו כתובות, גם אם נחבר כל אטום לרשת האינטרנט. בכל אופן, אם הבנו את זה, הבה נמשיך הלאה. אז עכשיו נשאל את שאלת הייצוג, איך מייצגים כתובות IP? תמיד יותר קל להיזכר במה שאני יודע, לפני שאני עובר לדברים חדשים. אז בואו נחשוב שנייה על IP גרסה 4, שם יש לנו 32. ביטים, וכפי שאתם בוודאי זוכרים מייצגים אותם באופן עשרוני, נגיד 192, 168, 11 1, 1 זוהי כתובת IP בגרסה 4, ככה היא מיוצגת, אבל מאחורי המספרים האלה, מאחורי 4 קבוצות של מספרים אלה מסתתרים 32 ביטים, כאשר כל קבוצה כזאת מייצגת 8 ביט. אז 192 מייצג 8 ביט, ו-168 מייצג 8 ביט, ו-1 ו-1 מייצגים 8 ביט, כל אחד סך הכל 32 ביט, ואם הייתי כותב את זה בבינארי, 192 היה נראה ככה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ו-168 היה נראה ככה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, זה 168, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, זה הכתובת בבינארי, הכתובת שמיוצגת באמצעות... מספרים עשרוניים, וכל ההמרות האלה, עשרוני בינארי וזה, יש סרטים אחרים שעשיתי בעניין, לא רוצה להיכנס לזה כרגע. מה שחשוב לנו להבין זה רק את העניין של הייצוג. 32 ספרות בינאריות מיוצגות באמצעות, 4 קבוצות של ספרות עשרוניות. וזה היה מצוין ל-IP גרסה 4, כיוון שאף אחד לא רוצה לבוא למחשב ולהגיד, אוקיי, אני אתן לך כתובת, והכתובת שלך תהיה 1 1 0 וכו'. מאוד מאוד לא נוח, קשה לנו כבני אדם. אנחנו לא רגילים לעבוד עם הדברים האלה. אז, אם זה בגרסה 4, כתובת IP בגרסה 6 אמרנו, יש בה 128 ביטים. והרי הם לפניכם, למשל, רואים את כל הביטים האלה? כל זה? כל אלה הם ביטים שמייצגים כתובת IP אחת, והרי היא כאן. זה כתובת IP בגרסה 6, וכך היא נראית. אז מי שרואה את זה בפעם הראשונה, בטח אומר, וואו. מה זה הדבר הזה? מה אני אמור לעשות עם זה? איך, איך אני מבין את זה? מה זה? פתאום יש פה... יש פה... יש פה אותיות? מה זה? 0D, 0FD6, DB8? ממתי יש... מה, מה, מה הסיפור הזה? אז הסיפור הזה הוא בעצם די פשוט. לא רק שהוא די פשוט, הוא אפילו מאוד פשוט. מספרי... אי, סליחה. כתובות IP מגרסה 6 הן גדולות מדי בשביל לייצג אותן בצורה עשרונית, זאת אומרת, אם הייתי צריך עכשיו לכתוב נגיד 192, 168, כו' כולי כולי, כדי לייצג את כל הביטים האלה, הרי אנחנו יודעים שכל קבוצה כזאת מייצגת שמונה ביט, אז אני צריך פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, וכולי וכולי, קבוצות של מספרים. כדי לייצג את כל הכתובת הזאת. זה המון קבוצות של מספרים, אנחנו לא היינו יוצאים מזה. כתובת ip הייתה נראית לנו פשוט ארוכה בצורה נוראית. לא שזה מי יודע מה קצר, כן? אבל זה הרבה הרבה יותר קצר מאשר לכתוב את הכל בעשרוני. אז אי אפשר לייצג את זה בעשרונית, או בוא נגיד ככה, אפשר לייצג את זה בצורה עשרונית, אבל זה לא פרקטי. בדיוק כמו שזה לא פרקטי, אה, לייצג את זה בצורה בינארית. אנחנו לא נלך ונכתוב למחשב 128 ביטים ככה בתור כתובת ip אז איך כן מייצגים את זה? ובכן מייצגים את זה באמצעות ייצוג הקסדצינלי, הקסדצימאלי, הקס, הקס זה 16, ייצוג על בסיס 16, ומה שעשו על ייצוג בסיס 16 הוא שלקחו כל ארבעה ביטים וייצגו אותם באמצעות ספרה אחת. אז אמרו, אוקיי, יש לי פה ארבעה ביטים, זה יהיה ספרה, יש לי פה ארבעה ביטים, זה יהיה ספרה. זה יהיה ספרה, זה יהיה ספרה, אבל אז... הגיעו לאיזושהי בעיה, כיוון שבארבעה ביטים, בארבעה ביטים כאן, אני יכול לייצג יותר מ מעשר ספרות. זאת אומרת, לנו יש בספרות רגילות מ-0 עד 9, נכון? עשר ספרות. אבל אם אני עושה בבינארי, למשל, בארבעה ביטים האלה כאן, 1, 0, 1, 0, אני מגיע ל-10, יש לי גם 1, 0, 1, 1, שאני מגיע ל-11, כלומר יש לי בארבעה ביטים סך הכל 16 אפשרויות שונות למספרים. אבל יש לי רק... ספרות מ-0 ועד 9, זה לא מספיק. ולכן אמרו, אנחנו צריכים עוד ספרות, אז פשוט נוסיף עוד 6 ספרות. ונציין, ונסמן אותם בתור אותיות, אבל באותה מידה יכלו לעשות פה ציורים כאלה, להגיד שזה עיגול עם X, להגיד שזה מרובע, להגיד שזה סימן קריאה, להגיד, זה, זה לא משנה, יכלו לייצג את זה איך שרוצים. בחרו לייצג את זה עם אותיות. ואם יש לי את האות A כאן, אז האות A פירושו פשוט 10 בעשרוני ו-1, 0, 1, 0 בבינארי. ננקה את זה רגע. והאות b פירושה 11, וזה הייצוג הבינארי שלה. אז בכל פעם שאני רואה משהו כמו 1, 0, 1, 1 פה, בדברים האלה, אני יודע שמדובר ב-b. אוקיי? Okay? ואם אנחנו נסתכל פה רגע לעומק, ונראה שיש פה למשל את האות f, אז האות f, אם נסתכל כאן בטבלה, אנחנו רואים שהאות f היא 4 ביטים דולקים, ובאמת, יש לנו כאן 4 ביטים דולקים, ולכן זה מיוצג באות f. ואם יש לי פה... ארבעה ביטים קבועים או ארבעה אפסים, אז זה מיוצג באפס. ואם יש לי פה אפס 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 אחד, אז ברור לי שאפס אפס אפס אחד זה אחד. ואם יש לי פה אפס אפס שוב פעם אפס ושוב פעם אפס, וזה, אוקיי? Okay? יהיה זה, כלומר, שתיים. וככה אנחנו נמשיך ונפענח באמצעות הטבלה הזאת את כל הייצוג ההקס הדצימלי של הכתובת הזאת, ובעצם נגיע למה שאנחנו רואים כאן בטבלה הזאת. ידידינו החכמים שהחליטו על הייצוג הזה, אמרו בואו נעשה את זה ככה, בואו ניקח כל 16 ביטים ונייצג אותם בקבוצה אחת. כמו שהיה לנו אוקטטים ב-IP גרסה 4, יש לנו, לא יודע איך לקרוא לזה, הקסטטים אולי, ב-IP גרסה 6, ונפריד ביניהם בנקודותיים. בשביל 16 ביט אני צריך לקחת 4 קבוצות כאלה, נכון? כי זה 4 ועוד 4 ועוד 4 ועוד 4 ביט, זה 16 ביט, ו... אני אצג אותם באמצעות ארבע ספרות אקסטדצימניות, ואחרי זה אני אשים נקודותיים כדי להפריד בינם לבין האקסטט הבא. אז הספרה הראשונה שלי תהיה 0010, כלומר, אני הולך פה לטבלה שלי ואני רואה שזה בעצם שווה 2, אז 2, ואחרי זה יש לי 0, אפס. 4 אפסים זה 0, אפס, אז אני כותב 0, ואחרי זה יש לי עוד 4 אפסים, אז שוב 0, ואחרי זה יש לי 0001, שראינו כבר קודם שזה 1, אז הנה האקסטט הראשון שלי. ואז אנחנו מסמנים נקודותיים והולכים להקסטט השני שלנו, אוקיי? ואחרי זה השלישי והרביעי והחמישי והשישי, סך הכל שמונה קבוצות כאלה. שמונה כפול 16, אם נעשה את החשבון, אני מניח שנקבל 128. שמונה קבוצות כאלה. אז כך זה מיוצג. ואם נסתכל כאן על הטבלה, אנחנו נראה שה... החלק, הראש, השדה הראשון שלנו, ה-201, רגע, לא נקה את זה, ה-2001 של, שלנו מייצג את הארבע קבוצות האלה של, של ביטים, כלומר של ארבע ביטים, 16 ביטים האלה, 0FD6 מייצג את הקבוצה הבאה, 0FD6 זה הכל אפסים, אז זה הכל אפסים, מייצג את הקבוצה הבאה, אחרי זה יש לנו את הקבוצה הרביעית, 0024, אז הרי כאן, אפס אפסים שלנו, זה ה-2 שלנו, זה ה-4 שלנו. אם תלכו ותראו אפס אחד אפס אפס בטבלה, אז אתם תראו שזה יוצא 4, אוקיי? וכך עושים את ההמרה. זה מאוד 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 פשוט. למעשה, בהרבה מובנים זה הרבה יותר פשוט מאשר אה, הייצוג של ה-IP מגרסה 4, ששם צריך לעשות כל מיני חשבונות בראש וכאלה בשביל לעשות את ההמרה. זה דורש תרגול, צריך קצת לעבוד על זה ולהכיר את זה, אבל כשאתם רואים מין כתובת IP כזאת, אז זה כבר הרבה פחות מפחיד אם אתם יודעים ש-D זה פשוט ייצוג של המספר 13, 1, 1, 0, 1, ו-1, 1, 0, זה 4 ביטים האלה, וזה בעצם בעשרוני ה 13 ובבינארי, סליחה, ובהקסא דצימלי בגלל שאין לנו את המספר 13, אנחנו נייצג את זה באמצעות האות D. אז כך זה מיוצג. ועוד מילה אחת לגבי העניין הזה של IP גרסה 6. כמו ב-IP גרסה 4, אתם ודאי זוכרים שיש לנו סאבנט מאסק, נכון? אז אם יש לכתוב את 192, 168, 1, 1, בדרך כלל היא תבוא עם סאבנט מאסק, נגיד מלא, 255, 255, 255, 0, אוקיי? אני אוהב לקרוא להם מלא, מלא מלא מלא, כי להגיד 255 זה מעייף, אז מלא מלא מלא. מה שאומר לנו שהביטים האלה הם חלק הרשת, זה הרחוב שלנו, אם תרצו. והביטים שיש כאן, השמונה ביטים האלה, הם חלק הלקוח שלנו. וגם ב-IP גרסה 6 יש לנו את חלק הרשת וחלק הלקוח. אבל ברוב המקרים אנחנו ניתקל בחלק רשת של, שמחלק את הרשת ל-64 ביט. 64 ביט יהיו ה-Network, ו-64 ביט שנותרו יהיו ה-Host. זאת אומרת, איפשהו באמצע, בואו נראה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, פה, באמצע פה, ביטים האלה יהיו חלק הרשת וביטים האלה יהיו חלק ההוסט. ושלא כמו ב-IP גרסה 4, שבו אנחנו כותבים את הסאבנט מאסק שלנו ככה, מקלידים אותו להגדרות של הכרטיס רשת שלנו, ב-IP גרסה 6 כל מה שאנחנו עושים זה מוסיפים לוחסן וכותבים 64. וזה אומר למחשב, 64 ביטים מתוך הכתובת הזאת הם רשת. ואם אנחנו מסתכלים על הכתובת הספציפית שלנו כאן, אז אנחנו רואים ש-1, 2, 3, 4 קבוצות, יהיו חלק הרשת שלנו, פה יעבור הקו, זה הנט שלנו, וזה ההוסט שלנו, זה המספר ששמור ללקוחות, וזה מאפשר לנו כמות עצומה של לקוחות, וכמות עצומה של רשתות, באמת, לא חסרים כתובות IP, ב-IP גרסה 6. אז ראינו איך זה מיוצג, ראינו איך מייצגים כתובת IP גרסה 6, והנה יש לנו כאן את הכתובת שהצגנו, הרי כל ספרה כזאת מייצגת 4 ביטים, ואנחנו מבינים את זה עכשיו. אבל יש לנו כמה קיצורים לעניין הזה. אנחנו יכולים לקצר את זה עדיין, לבוא להתקן, לראוטר נגיד, ולהתחיל להקליד לו IPv6 אדרס, אוקיי, okay, כתובת, והכתובת שלך תהיה 2001200 fd 6200 וכולי וכולי וכולי, זה לא מעט עבודה. ולפעמים באמת אין לנו ברירה, וזה מה שאנחנו צריכים לעשות. אבל בעיקרון, יש דרך לקצר את הכתובת הזאת. באופן כזה שהיא עדיין uh, תשמור על המשמעות שלה, עדיין תהיה מובנת, עדיין תהיה בדיוק אותה כתובת, אבל בשבילנו יהיה פחות להקליד ופחות לקרוא כאשר אנחנו uh, ניגשים לעניין הזה. אז איך מקצרים? אז יש שני חוקים. החוק הראשון אומר, אם יש לי אפסים מובילים, כמו זה, אני יכול לוותר עליהם. זאת אומרת, המחשב הוא מספיק חכם להבין שאם יש לי פה FD6, במקום שאמורות להיות לי, uh, uh, להיות לי בו, ארבע ספרות, כלומר, אמורים להיות בו 16 ביטים, אבל בפועל יש לי רק 12 ביטים, כי הרי כל אחד כזה הוא ארבע ביטים, נכון? אז בוודאי חסרים לי פה ארבעה אפסים, 1, 2, 3, 4. ואם זה מופיע ככה, כלומר, FD6, אז המחשב יכול להבין שפה הוא בעצם היה צריך להוסיף אפס, בדיוק כמו שיש לנו כאן, אוקיי? כיוון שזה אפס מוביל, זה לא באמת אה, אה, נחוץ לנו. זה לא אפשרי לעשות כשזה אפס... שהוא לא מוביל אפס פה באמצע, זאת אומרת, 2001 זה לא בדיוק כמו 21, כיוון שאני לא יכול לוותר על אפסים באמצע. 21, אם היה יוצא לי משהו כזה, זה בעצם 0021, וזה וזה אינם שווים, ולכן אני יכול לעשות את המניפולציה הזאת רק על אפסים מובילים. אז אם נסתכל פה על הכתובת שלנו, אנחנו רואים שיש לנו פה 0 מוביל 1. ויש לנו כאן שני אפסים מובילים שאנחנו יכולים לוותר עליהם, וכאן יש לנו שלושה אפסים מובילים שאנחנו יכולים לוותר עליהם. אז כבר חסכנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 ספרות, נכון? כאן חסרים לנו השלושה אפסים, פה ויתרנו על שני אפסים, וכאן ויתרנו על 0, 1. זה 0, 0, 0, 1, ו-1 זה בדיוק אותו הדבר, ולכן אין לנו שום בעיה לרשום את זה. אז זה דרך אחת לקצר את כתובת ה-IP גרסה 6 שלנו. אבל יש לנו עוד תרגיל נחמד בשביל לקצר את אה, כתובת ה-IP גרסה 6 שלנו. בכל מקום שמופיעים לנו בו הרבה מאוד אוקטטים, או הקסטטים, סליחה, של אפסים, אי, אפסים בלבד. הרי אנחנו יודעים שיש לנו שמונה קבוצות. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. גם המחשב מבין שיש לו שמונה קבוצות. אם יש לי יותר מקבוצה אחת, או... בוא נגיד שיש לי קבוצה שיש בה רק אפסים ככה, אפשר לוותר עליהן לחלוטין באמצעות זה שאני כותב נקודותיים, נקודותיים. אז עכשיו המחשב שלי יודע שיש פה אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש קבוצות, וכיוון שצריך להיות שמונה וכאן יש לי נקודותיים ונקודותיים, חסרים לי שתי קבוצות, הוא מבין שפה צריך להוסיף את כל האפסים האלה, זה בעצם מה שחסר כאן. הדבר היחיד שצריך לזכור כאשר עושים קיצור מהסוג הזה, הוא שאפשר לעשות אותו רק פעם אחת בכל כתובת. זאת אומרת, גם כאן יש לי קבוצה של אפסים, אבל אני לא אוכל לכתוב 2001 fd6, נקודותיים נקודותיים, כאילו לוותר על האפסים האלה, 24, נקודותיים db8, ושוב לעשות נקודותיים נקודותיים אחד, כיוון שאז יש לי שתי מקומות. שבהם יש נקודותיים נקודותיים, וסך הכל חסרים לי, נכון? 1, 2, 3, 4, 5, יש לי חמש אקסטטים, אז חסרים לי שלושה, אבל אני לא אוכל לדעת האם כאן צריך להיכנס 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 כאלה, וכאן 1, 2, 3, 4, או להפך. אני לא יודע איפה להכניס את זה. ולכן, אם יש לי קבוצה אחת כזאת של אפסים, אני עדיין חייב לסמן אותה עם 0, 1 פה, כדי שהמחשב ידע. שכאן מדובר בקבוצה אחת של ארבע אפסים, ואילו כאן, כיוון שחסרים לי עוד שתי קבוצות, המחשב ידע אוטומטית להוסיף את שתי הקבוצות האלה, או את השמונה ביטים האלה, כאן, כאשר אנחנו כותבים את הכתובת. אז אנחנו רואים, אם כן, שאני יכול לוותר על אפסים מובילים, אלה, זה קיצור אחד שאני יכול לעשות, שאני יכול לקחת קבוצות כאלה של אפסים, אם יש, והרבה פעמים יש. ולייצג אותם באמצעות נקודותיים. אני יכול לעשות זאת פעם אחת בתוך כתובת, ושימו לב שגם כאן בעצם הורדתי את שלושת האפסים המובילים האלה, כיוון שאני לא באמת צריך אותם, מספיק לי לכתוב אפס פה, רק בשביל שהמחשב יבין שגם כאן יש קבוצה של ארבע אפסים. אז ככה מקצרים את כתובת ה-IP כאשר באים להקליד אותה לממשק של מחשב או לכרטיס רשת של, סליחה, לממשק של נתב או לכרטיס רשת של מחשב. אז איך מקנפגים כתובת ה-IP גרסה 6? יש לי לצורך העניין טופולוגיה מאוד מאוד פשוטה, יש לנו כאן שני ראוטרים, שיחברו שהם מחוברים אחד אל השני באמצעות כבל אתרנט. זה R1 וזה ה-interface fast איתרנט 0,0 שלו, והוא יקבל את כתובת ה-IP גרסה 6 הזו, וכתובת ה-IP גרסה 6 הזו, שהיא בעצם בדיוק אותו דבר מלבד ה-1 פה וה-2 כאן, יקבל r2 על פאסט אינטרנט 00, ונראה אולי אפילו יעבור לנו פין. אז בואו נביא לכאן רגע את r1, בואו נראה איפה הוא ברח לנו. r1 יש לנו כאן, וגם את r2 יש לנו כאן. נחזור לתמונה שלנו, ככה. r1 פה, r2 כאן. בסדר, נתחיל מ-r1. אז את r2 רגע נקטין. הנה R1. וופס, לא מה שרציתי. אז דבר ראשון שאנחנו עושים זה configure terminal ונלך לאינטרפייס interface fast-terternet 00 וופס, 00 בלי פלוס ונגיד לו IP v6 address ונתחיל להקליד קצת הרבה עבודה היום. מה <laughs> יהיה? 2001.2 0FD6, נכון, נקודתיים, 1, 3 4 אפסים, נקודתיים, 0, 0, 24, נקודתיים, 0DB8, נקודתיים, 1, 3 4 אפסים, ו-1, 2, 3, 4. ועל זה ניתן מסכת תת-רשת, או פריפיקס, של 64 ביט, מה שאומר שארבעת הקבוצות האלה הם הרשת שלנו, וארבעת הקבוצות האלה הם הלקוח שלנו בכתובת הזו. והנה, עשיתי Enter, וגם נדליק את הממשק כדי שהוא יהיה דולק ונוכל להשתמש בו. אני אעשה שנייה do, show, run, interface, fast, אינטרנט 0, אפס, כדי להראות לכם את כתובת ה-IP שלו. רואים? זה מה שהקלטתי. שימו לב כיצד זה קוצר על ידי המחשב באופן אה, אוטומטי. יש לנו את ה-2001, אבל כאן נשמטה 0 יש לנו את האפס האחת כאן בתור ממלא מקום עבור כל הרביעיית אפסים כאן, כאן נשמטו לנו שני אפסים, כאן נשמט לנו אפס אחד. כאן יש לנו את הנקודותיים הכפול שממלא או תופס את מקומם של כל האפסים האלה, והאחד בסוף בעצם אפס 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 אחד כאן. יפה, עשינו את R1, בואו נעשה את R2. אז... נוריד רגע את זה כאן, נביא את r2 לכאן, ונגיד לו אותו דבר, קונפיגר טרמינל, ואינטרפייס פאסט איתרנט אפס אפס, ונגיד לו IPv6 אדרס, ונעשה אותו דבר, 2001.2fd6, הפעם אני אקצר, נקודותיים אפס, נקודותיים, 24.2db8 נקודותיים, נקודותיים, נכון? שתיים, וגם לזה ניתן לא, no, פריפיקס eh, של 64 ביט, ולא נשכח לעשות no shut down. יפה, תכף נקבל הודעה שהממשק עלה, אני מקווה. הנה הממשק עלה, ולסיום בואו נראה, אם אני יכול, לשגר פינג בין ראוטר 1 לראוטר 2, אז נעבור רגע לראוטר 1, פשוט נעתיק את הכתובת שלו, כדי שלא אצטרך להקליד יותר מדי. נלך לראוטר 2 ונגיד לו פינג ו... ו-Enter וכפי שאתם רואים, sending 5 pings נכון, ICMP לכתובת הזאת, ויש לנו חמישה סימני קריאה, כלומר, success rate is 100%, כל הפינגים עברו, הכל טוב ויפה. אז הרי סיימנו את העניינים שלנו, בסרטון הזה. היה לי כיף גדול לעשות את הסרטון הזה על IP גרסה 6, זה ממש הוריד ממני איזשהו משהו שכבר שוכן זה זמן מה, כל כך רציתי לעשות אותו. אני רוצה לומר שיש עוד הרבה מאוד עבודה ל-IP גרסה 6, אנחנו צריכים ללמוד עוד המון דברים, כמו קבוצות מולטיקאסט של IP V6, ואיך, אני יודע מה, ראוטר מפרסם את עצמו, ומה זה גלובל אדרס, ולינק לוקל אדרס, ויש עוד המון המון המון. זה נושא גדול, אבל הסרטון הזה זה מספיק. אז בואו נראה מה היה לנו היום. קודם כל הבנו למה בכלל אנחנו צריכים את זה, הסתכלנו על כתובות IP בכלל ועל IP גרסה 6 בפרט, הבנו את העניין הזה של רשת ולקוח ואת המחסור בכתובות, ואת הפתרון ש-IPv6 נותן לנו בשביל המחסור הזה, ראינו איך מייצגים כתובות IP גרסה 6, הבנו מה זה אקסדצימאלי, ראינו את העניין הזה של אותיות במקום מספרים או אותיות שהן מספרים בשביל לייצג uh, קבוצות של ביטים ולבסוף אפילו קינפגנו רגע אחד שני ממשקים של ראוטרים ושיגרנו ביניהם פינג. אני מקווה שזה היה מועיל עבורכם, תודה ולהשתמע.